אנחנו נלמד קצת על עקרונות חיוש ביוטיוב, כי מה שאנשים אחרים מחפשים זה מה שאנחנו נשים בתור סרטונים שאנשים יוכלו למצוא אותם. בניית ערוץ, עיצוב, הגדרות ובנייה של ערוץ. עקרונות של צילום, איך אנחנו נעשה את הצילום הכי טוב שאנחנו יכולים לעשות לפני שאנחנו נעלים אותו לרשת וגם אחרי שאנחנו נעלים אותו. חיבור לרשתות חברתיות אחרות, איך אנחנו נעשה שיתוף, איך נעשה הטמעה, למשל בתוך פייסבוק, זה המטרה העיקרית של זה. פייסבוק וגוגל פלוס, שהמרכיב העיקרי של גוגל פלוס יהיה דווקא בשיעורים הבאים. אינטראקציה בסרטון, עם ערוצים אחרים, עם סרטונים אחרים, איך אנחנו יוצרים שיתוף פעולה עם עסקים שהם משלימים את העבודה שלנו. אפליקציות יוטיוב, איך אנחנו משתמשים בה, של הסמארטפון שלכם. נשמע, רוצה להצטרף? פרסום. הוא יוכל ללמד אותנו. וקרוב. ותוכנית השותפים של יוטיוב. איך מרוויחים כסף. יוטיוב זה מנוע החיפוש השני בגודלו בעולם. מי ראשון? גוגל. למי יוטיוב שייכת? לגוגל. זאת אומרת, גם המקום הראשון וגם המקום השני זה גוגל. עכשיו, אם זה גם המקום הראשון וגם המקום השני, אז אנחנו מסתכלים בעצם איך אנשים מחפשים היום דברים. הם מחפשים בגוגל על סמך מילות מפתח. הם משוטטים ברחבי יוטיוב, כמו ברשת חברתית, על סמך הפניות של חברים. כלומר, חבר ראה סרטון, העלה את הסרטון הזה לרשת חברתית אחת, או בתוך יוטיוב עצמה, ואז חברים שלו באים גם כדי לראות את הסרטון הזה. ומגיבים. ומגיבים. איך אנחנו יכולים לחיות בלי להגיד? זה החברתי פה, לא? נכון. והם נרשמים גם מראש לערוצים שמעניינים אותם. כלומר, אם אתם מנהלים איזשהו ערוץ עם תוכן שמעניין אנשים, האנשים ירשמו אליכם וכל פעם שאתם תעלו סרטון חדש, הם יקבלו התראה על זה שהעליתם סרטון חדש. אז אם אנחנו יודעים שזה מה שאנשים עושים, מה אנחנו הולכים לעשות כדי שאנשים ימצאו אותם? דבר ראשון, אנחנו נדאג שבסרטון שלו יופיעו כל מילות החיפוש שרלוונטיות למה שאנחנו עושים. בסדר? זה מה? בדיבור? בטקסט. בטקסט. בטקסט כתמונה עולה בסרטון או מה? לא, טקסט שמתאר, אני אעבור לזה אחרי זה, טקסט שמתאר את הסרטון, בכותרת של הסרטון,